עליו אש, דרך אגב, או משמאל או מימין, היא לגרום לגורמים הממשלתיים לעבוד במזרח ירושלים. ופה אני אומר משהו שלפי דעתי בקונצנזוס, אלא אם כן אני שוגה. גם הימין וגם השמאל יש היום לפי דעתי הכרה רחבה והסכמה רחבה בזה שצריך לחול שיפור דרמטי ברמת השירותים, זה דבר אחד. דבר שני שאנחנו רואים, אני רואה את זה אולי מהממשק האישי שלי, אבל אני לא בהכרח גורם שהוא אובייקטיב, מה שאנחנו רואים מסקרים חיצוניים ומאינדיקציות חיצוניות, הוא שאם אני שואל את התושב הערבי היום בהשוואה לשנים קודמות, אם עלתה רמת שביעות הרצון שלו, וזה חלק מהחומרים שיש לכם פה, אם עלתה רמת שביעות הרצון או לא, אנחנו רואים שיש עלייה. וכשאני מותח עם התושבים לעומק, למה יש עלייה? אז יש לזה לטעמי שני גורמים מרכזיים. אחד, זה שהעירייה בתקופתו של ניר ברקת, לפחות אני יכול להעיד על השנתיים שאני נמצא, אבל גם לפני שאני הגעתי, היו רבים וטובים שעשו את העבודה, הפכה מגורם אמורפי, רחוק, מנוכר, לגורם שנמצא בשטח. ואני סתם מספר אנקדוטה, אני פעם אחת שרתי לאשתי את הפלאפון, כי הטלפון שלה התקלקל, והחזיר לי את זה בסוף היום, והיא אמרה לי, ניסיתי למצוא שיחה אחת של יהודי ולא הצלחתי למצוא. כלומר, מוחמד, ג'מיל, אחמד וכו', ואני מבחינתי, מה שאני קם אליו בבוקר ומה שאני הולך לישון איתו בלילה, זה השאלה האם תושב הערבי, זה לא השאלה מה הבטחתי לתושב הערבי, אלא השאלה אם התושב הערבי רמת שביעות הרצון שלו עלתה או לא עלה. ובמובן הזה, אני חושב שיש הסכמה גם בימין וגם בשמאל שצריך לחול שיפור דרמטי ברמת השירותים הניתנים. זה דבר אחד. דבר שני, אני חושב שעיריית ירושלים, ביחד עם משרדי הממשלה, נמצאים היום בשורה ארוכה של פרויקטים שמוצאים בפועל, כי התושב הערבי תמיד המשפט החזק ביותר בערבית, ויא חביבי, בידנא נשופו נתאג' על הווקר ערב, או על הערב הווקר. יעני, אנחנו רוצים לראות את האאוטקאמס, את התוצאות בפועל. דיברת איתי הסלילת כביש, הגיע יוסי ריימן, הגיע דוד קורן, הגיע ניר ברקת, הגיע ארז לזובר, דיברתם איתי שהכביש הזה יסלל ב-2013, נסלל או לא נסלל. האם אתה יכול לפרוע את הצ'קים האלה שאתה מחלק, והמדיניות שלנו דרך אגב היא להיות מאוד ישיר ולטעמי גם הוגן עם התושבים, ויש דברים ויש שיחות שאני אומר לתושבים על בקשות מסוימות, אני אומר להם זה no go, זה לא יעבור, כי מבחינת תקציבית זה לא יעבור, כי מבחינת אחרת זה לא יעבור, אני אומר להם זה יעבור ב-2013 וזה לא יעבור בכלל. עכשיו, זה דבר נוסף חשוב, והדבר האחרון הוא האופן שבו אנחנו מכילים מנותים.